אנחנו נקרא השבוע את פרשת העקדה, שאנחנו מזכירים אותה כל יום בתפילה, פותחים איתה את התפילה. ולמה פותחים איתה? כי כתוב בה, כמו שכבש אברהם אבינו את רחמיו לעשות רצונך בלבב שלם, כן, נכבשו רחמיך את כעסיך, ויגולו רחמיך עם מידותיך, וכו'. ובאמת, בתקופה הזאת, כשאומרים את התפילה הזאת, צריך לחשוב לא רק על אברהם אבינו, אלא על כל ההורים ששולחים את הילדים שלהם כעת להילחם, ודואגים להם, ולא ישנים בלילה, ולצערנו יש גם כאלה שנפצעים, ויש כאלה שנהרגים, והם כובשים רחמיהם לעשות רצונך בלבב שלם, להגן על עם ישראל, הם כל כך דואגים, ואף על פי כן, וכל הנשים שהבעלים שלהם נמצאים, גם כן, וגם האנשים עצמם שנמצאים, יש להם עבודה, ויש להם ילדים, ויש להם אישה, ויש להם, הם מבטרים על הכל, לעשות רצונך בלבב שלם. אז אפשר להוסיף אותם התפילה. נגיד, ריבונו של עולם, כמו שכבש אברהם את רחמיו, כמו שכבשו כולם את רחמיהם, לעשות רצונך בלבב שלם, כן נכבשו רחמיך את כעסיך. כי באמת עם ישראל צריך הרבה ישועה, והרבה חסד משמיים, והרבה סייעתא דשמיא גדולה, לכולם לנצח ניצחון גמור, שלא יפקד מהם איש, אמן ואמן.